תסתכלי פנימה ותשאלי את עצמך מה את יכולה לתת לקיבוץ. On a kibbutz in the south of Israel. אמא, מה יש לך? בקהילה שלנו כל אחד נותן לפי יכולתו ומקבל לפי צרכה. Where there's no escape. למה עושים אותי? And no hope left. אמא חולה, היא לא תצא מזה, אתה מבין? יוצא אותך! There is one boy. אמא שלי סובלת, את לא מבינה? תרגע. Who won't give up. תבטיחי לי שתחזיקי מעמד. בעניין מירי, יש לי מישהו עוד משהו להגיד או שניגש להצבע? אני לבד. את לא לבד. תברח! One boy. Still believes in love. Against all odds. רוצה להתחיל מההתחלה? ממה את מפחדת? יקום מוקדם בבוקר ונברח. לא מפחדת. Developed at the Sundance Institute. Ronit Yudkevich, Henri Garcin, Gal Zayed, and Tomer Steinhoff. In a film by Dror Shaul.